דברך מפטיר ההפטרה וברכותיה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר בחר בנים טובים ורסה בדבריהם הנאמרים באמת. ברוך אתה אדוני הבוחר בתורה ומשה עבדו ובישראל עמו ובנביאי האמת והצדק בית יעקב לכו ונלכה באור אדוני. כה אמר האל אדוני בורא השמיים ונותיהם רוקע הארץ ושסעיה נותן נשמה לעם עליה ורוח נולכים בה. אני אדוני קראתיך בסדר ואחזק בידיך ואלסוך ואתנך לברית עם לאור גויים. לפקוח עיניים עברות לעושים במסגר השיר מבית כלא יושבי חושך. אני אדוני ושמי וכבודי לאחר לא אתן ותשלתי לפסלים. הראשונים נבאו והחדשות אני מגיד בטרם תשמחנה אשמיע אתכם. שירו לאדוני שיר חדש תהילתו מקצה הארץ יורד הים ומלואו חיים יושביהם. יסעו מדבר וערה וחסרים תשקדה ירונו יושבי סלע מראש הרים יסווחו. ישימו לאדוני כבוד ותהילתו באים יגידו. אדוני כגבור יעשה כאיש מלחמות העיר קנה ירח אף ישרח על אויביו יתגבר. החשתי מעולם החריש התהפך כיולדה אבחי ישום וישאף יחד. החרים בחרים וגבעות וכל אספם וביש ושנתי נהרות לאיים ואגמים וביש. והולכתי עברים בדרך לא ידעו בצבאות לא ידעו אדריכם אסים. מחשך לפניהם לאור ומחקשים למישור. אלה הדברים עשיתם ולא עזבתם. גואלנו אדוני צבאו שמו קדוש ישראל. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם צור כל העולמים צדיק בכל הדורות. אל נאמן אומר ועושה מדבר ומקיים שכל דברו אמת וצדק. נאמן אתה אדוני אלוהינו ונאמנים דבריך. ודבר אחד מדבריך אחור לא ישוב ריקם. אל מלך נאמן ורחמן אתה. ברוך אתה אדוני האל הנאמן בכל דבריו. רחם על ציון כי בחיינו ולערבות נפש תושיע במהרה בימינו. ברוך אתה אדוני משמח ציון בבניה. שמחנו אדוני אלוהינו באליהו הנביא עדך ומקום בדוד משיחה. במהרה יבוא וירא לבנו אף לשב זר ולא ינחלו אחרים את כבודו.
כי בשם קודשך נשבעת לו, שלא יכבה נרו לעולם ועד. ברוך אתה אדוני מגן דוד על התורה ועל העבודה ועל הנביאים ועל יום השבת הזה שנתת לנו אדוני אלוהינו לקדושה ולמנוחה, לכבוד ותפארת. על הכל אדוני אלוהינו אנחנו מודים לך ומברכים אותה. יברך שמך ובטוחך תמיד לעולם ועד. ברוך אתה אדוני מקדש השבת. אמן.